שאלה, אם זה... פני שמאלה אל טרומפלדור. ולכן גם האמריקאים, הפעולה הזו הייתה מאוד מוגבלת, ומטרתה להחזיר את חמאס לשולחן בשלב הראשון, חמאס שלושה חטופים ישראלים, בהם נשים ואזרחיות וחיילות, ילדים מתחת לגיל 19, שאינם חיילים, מבוגרים מעל גיל 19, ואזרחים. פני ימינה אל סנדר חדד. ואז פני ימינה אל הרב ניימן. תראי, קודם כל אני חושב שאין לנו ברירה, והמשא ומתן, החלק הזה להגיד, אבל הוא לא הבעיה. הבעיה מבחינתי, חייב מדינת ישראל, קודם כל, של חזרה ללחימה. זאת אומרת, החמאס רוצה...